Recording. One. That's how it is, self-tanned turkey? Two. Three. Again. So this one again. אוי, שוט יפה. כן, אני צריך לבדל שהכרטיס בדיוק באמצע. בדיוק. שוט מדהים. נכון? בגלל הדפט אוף פילד וזה שזה עושה צגיל לכל שם. עשית את הלחיצה הכפולה שמטייל כאילו על המסך? אתה יודע מה הלחיצה... בחייה. אפשר? זהו? עכשיו תהיו לעשות פה. אה? היי, תואף יותר. זהו. אבל יש אחרים שכן הולכים לטייל. יש כאלוכים שממש הולכים לטייל על המסך. בבקשה, עכשיו תעשה את זה עם הפיל. למה הם כולם מסתובבים עם התחת? זה באג נראה לי. זה נורא. אבל אחד הדברים שאת רואה זה עם הטלפון, את יכולה כאילו ממש לתפוס את הטלפון ולהתקרב למצלמה, לעשות איזה קטע שהם, לעשות איזה מצב שבו את כאילו מציגה את זה ככה, שאת מתקרבת ומתרחקת עם המצלמה, זה גם מגניב. שכאילו כשהפיל יהיה לכיוון שלנו, הנה את רואה? את רואה, הוא מנסה ללכת. כן, יכול לבוא אליו. בואי נסובב אותו. את הכרטיס עצמו. ראי. ואז החיצה כפולה. אלא, בורח. Stop running away, you asshole. עכשיו בוא נראה. לא, ככה אני פשוט יכול להזיז אותו איפה שאני רוצה. זה גם צריך להראות, כאילו אולי שאפשר להזיז אותו כאילו עם האצבע. אבל זה כאילו כשמצלמים תמונה סלפי, כאילו. חתיכים. סלפי. אפשר לעשות את זה, אפשר לחשוב גם משהו כזה, מאוד יאהבו את זה. מה, להראות סלפי עם הזה? כן, טוב, בינתיים אנחנו מצלמים, בואו נפסיק את זה.